תצלם גם אותי, שירו גם אותי לפסטיפון, זה לא עסק. תודה. רואים את הלט. קצת שבעים בין בונה אחי, אני לא אכלתי כלום ואני לא ישנתי בלילה וחלמתי מספיק ואני עוד מעט הולך לעבודה ל-200 שעות ואני כבר הביתה ואני לא יודע איך אני אקום אחר בצלפטור והבטחתי לדי שאני אבוא לכל שעה ביום בוקר שוב, גבר! Cut.